איך מתקנים את הקלקול של תשעה באב? חכמנו מלמדים, התורה מלמדת, שיסוד הקלקול של תשעה באב זה ונהי בינינו כחגבים. ממילא וכן היינו ביניהם. הרבה שנים חשבתי שהמשמעות של החגבים זה בפחד מהגבורה של הענקים, שהם חלילה לא נוכל לעמוד מולם והם יהיו יותר חזקים איתנו, באמת זו ההתמודדות שיש בחטא המרגלים. אבל אם אנחנו מסתכלים את זה כדורות, כקלקול הדורות, שאותו קלקול שהיה בתשעה באב, מביא את החורבן הראשון ואת החורבן השני, כנראה שהמושג חגבים הוא צריך להיות הרבה יותר מורחב. אם מדברים על בית ראשון, החגביות מתבטאת בעובדה שעם ישראל מאמץ את תרבות כל האלילות מסביבו. כמו שאומר ירמיהו הנביא, אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות, בורות נשברים, אשר לא יאכילו המים. איזה אדם טיפש, יש לו באר מים חיים בשדה שלו, שנובעת ומספקת מים הכי טובים שיש, בלי מאמץ, סוגר אותם את הבוץ והאבנים, ואחר כך הולך לחצוב בורות נשברים אשר לא יאכילו המים, לשאוב מים במקומות אחרים ולהביא. מי טיפש? הטיפשות היא כשאדם מזלזל במה שיש לו ומתלהב במה שיש לאחרים. וזה מה שהיה בתקופת בית ראשון. זה מדהים לשמוע איך אנשים מביאים את אלוהי דמשק לירושלים. הרי כל אחד מבין בשכל, ובוודאי עם ישראל, עם חכם ונבון, שאין לך דבר יותר מטומטם, אשר לקחת חתיכת עץ, חצי לעשות ממנה על האש, גחלים, צלי וכו', וחצי לעשות ממנה אלוהים, ולהקריב את הבן שלך, או להקריב את הכבש, או את הפרה, או לא יודע מה. זה הזיה. עם חכם ונבון, מה אתה עושה שטות כזאת? איך אתה עוזב מקור מים חיים, אתה הולך לחצוב בורות נשברים, איך אתה עוזב את אלוקים שהוציא אותך ממצרים, שקרא לך את הים, שעשר המכות, של הנקבות, של השראת שכינה במקדש, רואים בחוש, עשרה ניסים גלויים, הוא הולך לעבוד על אלים, אבל זה הכל בתוך החגביות, זה משהו נפשי. זה משהו נפשי שבן אדם מרגיש שהתרבות שלהם היא התרבות. ואליה צריכים להשתחוות ולהריץ ולקבל אותה כתורה מסיני. והתרבות שלי, נמצא איפה להשפיל אותה ואיפה לבזות אותה ואיפה לזלזל בה. זו הייתה הסיבה לחורבן בית ראשון. שאימצנו את תרבות העבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, שהייתה בכל העמים שסביבנו. לכן ירמיה אומר, מה לך ללכת ללמוד ממצרים את התרבות שלה, או מאשור את התרבות שלה? מה אתם מחפשים את מי שיחור ומי נהר, במקום באר מים חיים שיש לכם? למה? למה אתם מחפשים דברים אחרים כשיש לכם את שלכם כל כך טוב? באמת זה כל כך טוב שהם אנחנו רואים. היום העולם חושב שהתרבות האלילית של מצרים היא זוועה. השיעבוד, שהפרעונים שיעבדו את כולם כדי שיקימו להם מקדשי פאר ופסלי פאר, זה לא מדבר על האכזריות שבדבר, על הטיפשות שבדבר. מה, אתה משעבד אומה שלמה שיקימו לך פסלי ענק של עשרות מטרים, לפזר אותם בכל מצרים, וזה דבר להשתחוות לשמש, לירח, לכוכבים, לזאוס, לכל מיני אלילים שהמצאת. חלקם אלילים מושחתים. הרי באלילות היוונית, באלילות המצרית, באלילות האשורית, יש שם תועבות שלא מכובד לספר עליהן. אז מה אתם הולכים לך לאמץ תועבות זרות? אבל זה השפלות הנפשית, הענווה הפסולה, החגביות. היא גם הייתה בבית שני, גם בבית שני. מאמצים את תרבות יוון. תרבות יוון, הרי אנחנו יודעים כמה אכזריות הייתה בהם. איזה גזרות מטורפות. רק לזכור את הגזרה של כל קלה שמתחתנת צריכה להיבעל להגמון תחילה. יש משהו יותר מזוויע מזה? יותר אכזרי, יותר פרימיטיבי, יותר מושחת, יותר שפל, יותר נמוך,
אתה זרוק את התרבות שלך והולך לאמץ את התרבות הזאת? במיוחד שאתה נפגע ממנה. אתה נפגע ממנה, שמנצלים אותך ומשעבדים אותך ופוגעים בבנות שלך. מה אתה מאמץ את התרבות המושחתת הזאת? בשביל מה? אבל זו שוב חגביות שהחריבה את הבית השני. כן, וגם החריבה את ביתר, גם היה בתשעה באב. עם ישראל היה מספיק חזק לנצח את רומא, ניצח את רומא. ניצח את רומא, שנים, מלכות בר, 3-4 שנים, מלכות בר כוכבא ונצחת את רומא. הוויכוחים הפנימיים, במקום שאנחנו נכבד אחד את השני, ונצבור כוחות ביחד, וננצח. כן, גם חורבן בית שני עצמו בא מאותה חוסר הבנה, שאחד הסתכל לשני כשהוא חגב. זה שנאת חינם, זה חורבן בית שני. זה שריפת הסמים שהייתה בבית שני. שאדם מחשיב את חברו היהודי, שגם בן אברהם ישחק ויעקב כמו חגב. וזה גם בדורנו. בדורנו, לצערנו יהודים לאורך כל הדורות, לא קלטו את גודל מעלתם. גירוש ספרד שהיה בתשעה באב, הוא גם בא מאותו מקום. אתה נמצא בתוך תרבות נוצרית אלילית. מרושעת, מרושעת, מרושעת. כן? ומה אתה עושה? כשאתה רואה את הרשע שלהם, איך שהם מגרשים, באכזריות, מאות אלפים, אולי מיליונים של יהודים, לא רק מספרד, מפורטוגל, מכל מקום, ברשעות, באינקוויזיציה, אתה רואה את התועבה שלהם. אז מה אתה עושה? אתה מצטרף אליהם? אתה מבין שיש לך אור גדול אמיתי להביא לעולם? אז בוא תביא את האור לעולם, וזה הגערה, צעקה, הדרכה, הכוונה, שמקבל רב יוסף קארו ואומר, ראית את התועבה של תרבות אירופה, את התרבות הנצרות, ראית את כל הרשע שהיא עושה בכל אירופה. תקים את האור של עם ישראל. תעלה לארץ ישראל. תקים שכינתה מאפרה. הוא צריך פשוט גערה פעם אחר פעם. זה נורא לשמוע, רבי יוסף קארו, גדול חכמי ישראל. להגיד לו, התנערי מאפר, קומי, לבשי, בגדי תפארתי רחמי. אתה לא חגב, אתה האור של העולם. אתה לפיד האור של העולם. וזה גם גירוש גוש קטיף, שהתבטלנו לתרבות, לסינגפור של המזרח התיכון שיקום בעזה. החלומות הזויים האלה, אנחנו נצא, יהיה יותר טוב. היה כל כך טוב שהיינו שם, צמח שם גן עדן, עזבנו, הפך להיות גיהנום. אתה לא מבין שאתה הברכה של העולם? אתה לא מבין שאתה הברכה? ממש כמו הסיפור של יצחק. הוא עוזב את פלישתים, בא לשם מגפה. גם היום אנחנו צריכים להבין. אם אתה רוצה באמת לתקן, ואתה רוצה באמת שיהיה בית מקדש, ואתה רוצה באמת לא רק לדקלם, אלא באמת שזה יהיה אמיתי, לא צפצוף הזרזיר והעורב, אתה חייב לזכור שאתה לא חגב. אתה לא חגב. אתה נושא עליך את אור השם, הדבר הכי אמיתי וקדוש שבעולם. אתה צריך לזכור את זה. לזכור את זה. אתה לא רק סטארט-אפ ניישן שאתה יכול להביא טכנולוגיה טובה לעולם. אתה יכול להביא ערכים אמיתיים לעולם. המשימה הזאת היא המשימה שלנו. ואני אומר את זה במיוחד בשנה הזאת. אחרי 7 לאוקטובר, אחרי שמחת תורה. אחרי שמחת תורה שראינו שהתרבות הערבית היא אסון עולמי. אולי יש שם חלקים טובים, אבל התרבות הערבית שאנחנו נפגשנו איתה היא אסון. והם רוצים להביא אותה, להפוך אותה לאור של העולם, לשים אותה בקודש הקודשים, בירושלים, שתהיה, או שהאור המסואב הזה, החושך הזה ישלוט בעולם. אנחנו צריכים להבין יותר טוב שיש לנו חובה להביא אור מול החושך הזה. והבנו.
הבנו שאנחנו נלחמים בחושך השחור ביותר שיש, השפל ביותר שיש. הבנו, ואנחנו נלחמים ומגייסים כוחות, לוקח קצת זמן. בהתחלה התגייסו בודדים בשמחת תורה. אחר כך צהל התעורר קצת לאט לאט. בסוף התעורר יותר, בסוף, בכל העוצמה והכוח, או כמעט בכל העוצמה והכוח, מכה את הרשע הזה, כי הוא מבין, זה רשע, ואנחנו אור, זה חושך, ואנחנו ברכה. שם כללה, פה ברכה, שם חושך, פה אור, שם רשע, פה צדק, שם תועבה, פה קדושה. ידענו להגדיר את הדבר הזה. יש פה מלחמה של אור מול חושך. המשפטים האלה, אור מול חושך, אמרנו אותם לעצמנו, התחלנו לומר אותם לעולם. ובשמחת תורה, הבנו, אנחנו, שלא רק התרבות של האסלאם והערבים, המקולקלים שבהם, היא אסון עולמי, אלא הבנו שגם התרבות המערבית היא בבעיה חמורה. היא לא מסוגלת להגדיר מה זה טוב ומה זה רע. מה זה אור ומה זה חושך. כולנו זוכרים את ההופעה של האוניברסיטאות המובילות בארצות הברית, שלא מסוגלות באמצעות הראשים שלהם להגדיר שאונס נשים זה דבר רע. לא מסוגלות להגדיר שהאנטישמיות זה דבר רע. זה תלוי בהקשר, כולם זוכרים. ואיך העולם קם ואומר, אתם מטורפים? אתם לא מבינים להגדיר שיש טוב ורע, אבל באמת זה ערך יסודי אצלם. אין טוב, אין רע, תלוי בהקשר. זה האידיאולוגיה הפוסט-מודרנית, הפרוגרסיבית, המסוכנת, שהיא יכולה להחריב את כל אירופה, כבר מחריבה את אירופה. להחריב את כל אמריקה וכבר מתחילה להחריב את אמריקה. הם לא מסוגלים להילחם מול החותים. שודדי ים מטורפים, רצחנים, שהשתלטו על נתיב סחר עולמי. ומעלים את המחירים של כל המוצרים בעולם, כי הם משתוללים. מה הכי טבעי בעולם שם תקום ותקה אותם? זה רשע, זה רע. לא, מי אמר לך שזה רע? מי אמר שאני טוב? בלבול מושגים ערכי בסיסי, שמביא אסון לעולם. ואז מגיע עם ישראל ואומר, אתם מבולבלים, אנחנו לא. אנחנו נלחם ברשע. הם רעים, אנחנו נלחמים בהם. לא, הם טובים. זה הוויכוח יש היום. וישראל עומדת חומה בצורה. לדעת לבוא ולומר, אנחנו הטוב, הם הרעים. וזו הסיבה לאותם מחיאות כפיים שהיו, שקיבל ראש הממשלה, שקיבל עם ישראל באמת. עם ישראל באמת קיבל את מחיאות הכפיים, מכיוון שהוא היחידי שמסוגל לבוא ולומר בפה מלא, יש מצפן ערכי. יש מצפן ערכי, יש טוב ויש רע. יש רשע ויש צדיק, יש חושך ויש אור. זה לא כל אחד והאמת שלו. אנחנו נלחמים למען האור נגד החושך. וכשמישהו בא ואומר את האמת הזאת, כולם יוצאים מכליהם, קמים ומוחאים כפיים. למה? כי סוף סוף מישהו מציל את העולם. בלי האמירה הזאת, העולם עלול להידרדר לתאומות של אסון, של חורבן, של להיכנע תחת האסלאם הרצחני, הקיצוני, כחלומו המטורף. ומי שמסוגל להציל את העולם ערכית, זה עם ישראל. ואנחנו צריכים לדעת את זה. לא להיות חגבים, היום, תשפ"ד, אחרי שמחת תורה, להבין, זה תפקידנו להציל ערכית את העולם. לא רק טכנולוגיה, לא רק הייטק, לא רק סטארט-אפ. ערכית זה יותר חשוב מכל סטארט-אפ אחר. להיות המצפן המוסרי של העולם, זאת אחריות עצומה להיות מצפן מוסרי של העולם. וזה התפקיד שהשם אמר לאברהם אבינו. ומי שחושב אחרת, חייב לעשות תשובה, כי זה בדיוק החיסרון שהביא את חטא המרגלים, הגביות. לכן אומר רבי שלמה לוי אלקבץ, התנערי מאפר, קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי.
ליד בן ישי בית הנפלי, הלחמי, קורבי נפשי גאלה. כבוד השם עלייך נגלה, כבוד השם זורח עלינו. החושך יחסה ארץ, והרפה לאומי, ועלייך יזרח השם. כבודו עלייך ייראה. צריך לדעת, זה כבוד השם, זה לא אנחנו. זה לא גאווה, זה ויגבה ליבו בדרכי השם. זה התיקון שאנחנו צריכים לעשות בתשעה באב הזה. ומתשעה באב הזה לתמיד, להכיר בעובדה. אתה לא חגב, אתה לא אפר. נערי מאפר, קומי. לבשי בגדי תפארתך, אני כל אחד. צריך לבוש בגדי תפארת, לא בשביל גאווה, אלא והולך את חיים קוממיות. כי רק כשאנחנו נזכור את תפקידנו, העולמי, נזכור את התפקיד שלנו, אז נוכל להביא גאולה לעולם. כשנשכח אותו, כשנזלזל בו, כשנסתכל עליו מן הצד, כשנשאיר אותו לאחר כך, למחר, ככה לא בונים מקדש, ככה לא עושים גאולה, ככה לא מביאים משיח. רוצים להביא משיח? רוצים להביא גאולה? רוצים? זאת הדרך. לזרוק לחלוטין את כל שיירי החגביות שיש לנו, ולהבין שהאור שיש לנו הוא ההצלה של כל האנושות. ממש כך. צריך לקום, להזכיר לעצמנו, להזכיר לילדינו, לשנן את זה. כל יום מחדש. לשנן את זה. כן, אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו, רצית בנו, רומתנו מכל הלשונות, קידשתנו מצוותיך, קרבתנו מלכנו לעבודתך, ושמך הגדול והקדוש לנו קראת. יש לנו שליחות. קדש שמך בעולמך, על עם מקדשי שמך, ברוך המקדש שמו ברבים. זה כתוב בתפילה, רק צריך להקשיב למה שאנחנו אומרים, להפנים את זה, ולפעול ככה. לא להתבטל, לא לאלילי מצרים ולא לאלילי אשור, לא לתרבות המערב, לא לתרבות ערב, לא לאירופה ולא לאמריקה. להוביל אותם, זה תפקידנו. ומי שמרגיש שזו גאווה, אז לא נעים לומר, הוא מאלץ אותנו לחזור שוב להתענות ביום כיפור. כן, ממש כך. אנחנו צריכים לדעת, זה תפקידנו, זו שליחותנו, נעשה אותה, ובעזר השם יתהפך יום התשעה באב הזה, לכל עם ישראל, לששון ולשמחה, אמן ואמן.